שלום לכולם, אנחנו נלמד היום פרשת ראה, ספר דברים, פרק י"ד, פסוק כ"ו. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. שתי שאלות עולות לנו כאן. שאלה אחת, למה לשים ברכה וקללה? אם בורא עולם הוא טוב, אין סופי, למה שתהיה קללה? למי לא עלתה השאלה הזאת, למה דברים רעים קורים לאנשים טובים? זה הביא אנשים מאז שחר ההיסטוריה לשאלה לגבי איך מצדיקים את המקור של הרע, הרע בעולם הזה. ולמה יש סבל? ומי אחראי על זה? זאת שאלה אחת. שאלה שנייה, מבחינת ראייה, מי יכול לראות את המציאות? מי יכול לראות את המציאות כמו שצריך? ולמי יש את יכולת הראייה? פעם היו קוראים לנביא הרואה. ולכן בפרשה הזאת מדובר גם כן על נביא או חולם חלום, על עניין של נבואה. איך אנחנו יכולים לראות את העתיד ולראות את המציאות בצורה הנכונה, כדי שאנחנו נוכל להחליט את ההחלטות הנכונות ולפעול את הפעולות הנכונות ולהצליח בחיים? שתי שאלות. התשובה לשאלה הראשונה גם תענה לנו על השאלה השנייה. לגבי השאלה הראשונה, אז כמו שאנחנו יודעים משחר ההיסטוריה, אנשים שאלו את עצמם מה המקור של הרע בעולם. מצד אחד יש סדר מופתי בעולם. מי שבאמת מסתכל על המציאות, על הטבע, על הבריאה, יש סדר מופתי בעולם. מצד שני, אנחנו רואים כל כך הרבה אי סדר וחוסר צדק בין בני האדם ובגורל של בני האדם. ובעל הסולם רבי אשלג, אבי תנועת הקבלה המודרנית, אומר שהתוצאה הייתה שהעולם מתחלק לכמה אסכולות של מחשבה. האסכולה הראשונה, שהיא הייתה הכי נפוצה בהתחלה, זה האסכולה הפגנית, שאמרה, יש בעולם הרבה מאוד כוחות, אלילים, ואנחנו צריכים לרצות אותם, וכשאנחנו לא מרצים אותם, או שאנחנו מרגיזים אותם, אז הם באים ומתנקמים בנו, ומתעללים בנו, והם לא תמיד רציונליים, וכולי, ולכן אל תחפש צדק. צדק זה שם, זה אפילו לא שם של כוכב, כי צדק זה היה אחד האלילים. יופיטר, אוקיי? אז עכשיו נמשיך הלאה. אז היו האסכולה השנייה, הייתה אסכולה של שתי רשויות. יש אלוהי האור ואלוהי החושך. והם ביניהם במלחמה מתמדת. ומכיוון שכך, פעם אנחנו מתחברים לאלוהי האור, אבל לפעמים גם אלוהי החושך נוקם בנו. ואנחנו צריכים לאזן ביניהם וכולי, ומכאן יצאו כמה וכמה דתות, ולדעתי, ולדעת הרבה מקובלים, הרבה אנשים שטוענים שהם מונותאיסטים, וזה יהודים, וזה מוסלמים, וזה נוצרים, אבל בעצם הם מאמינים שלשטן או לסיטרא אחרא, או ליריב, או לכוח של היצר הרע, יש כוח עצמאי בפני עצמו, שהוא נלחם בבורא עולם. ברגע שאתה חושב שהחושך הוא עצמאי בפני עצמו, ויש לו כוח שליטה על עצמו, והוא ממש קונטרה, ממש כנגד לבורא עולם, אתה מאמין לא במונותאיזם, אלא בשתי רשויות. ואז אנחנו מגיעים לאמונה האמיתית באל אחד. ועל כך ששואלים את השאלה, אז מה זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה? למה בקללה? תיתן רק ברכה. אוקיי? ולמה צריך לבוא לארץ ולשים את הברכה על הר גריזים והקללה על הר עיבל? על כך אומר רבי אשלג, דברים מדהימים יפהפיים. ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. זה פרק י"א פסוק כ"ט. אמר רבי אשלג, שזהו הסימן של הכניסה לארץ ישראל. הכניסה לארץ המובטחת היא בעצם באופן סמלי, מצב שבו האדם באמת ובתמים הגיע למקום הנכון שלו. וזה לא בהכרח מקום גיאוגרפי. הרבה אנשים גרים בארץ ישראל ואין להם שום קשר עם הארץ המובטחת, להפך. הם מנסים לעשות כל מה שאפשר כדי להוכיח שזה ארץ ככל העמים.
מה הסימן של הכניסה לארץ ישראל? אומר רבי אשלג, כשיכולים להעמיד את הברכה והקללה בקומה שווה. למה? כי מה שנראה כקללה ורע, הוא בעצם יש לו סיבה שווה להצלחה בעבודת השם, כמו הברכה. וזוהי הכניסה לארץ ישראל, הכניסה לעבדות השם, הכניסה למקצב הבריא והשלם של העבודה של האדם. אוקיי? וזה אומר שכאשר אדם עושה עבודה רוחנית אמיתית, הוא מגיע להבין, כלומר שהוא מתגבר על ההתחלה, הוא מתגבר על כל מה שמרגיז ומעצבן ומפריע בעבודה רוחנית. זה לא שהוא ביטל את זה, אבל שהוא באמת נמצא בעבודה רוחנית אמיתית, ויש לו יכולת לחימה, הגונה, מה שאני קוראים לזה בזוהר, קוצרי השדה, שזה אתה לוחם, לוחם בעבודת השם. באותו רגע, כל העבודות שהן היו נראות כאילו הן מפריעות לעבודת השם, שנראה שהם עובדים, כל אותם כוחות עובדים נגד הקדושה, מפריעים לאדם להיות בקדושה, כל מיני יצרים, התמכרויות שיש לאדם, כעסים, התמכרויות למאכלים או לכל, כל אחד והדברים שלו. עכשיו, בזמן שהאדם הגיע למדרגה שהוא זוכה לאור השם, הוא כבר לא רואה את הסתירות, להפך. הוא רואה שכל המכשולים שהיו בדרך שימשו לקדושה. הם היו בעצם הזדמנויות עבורנו להגיע לקדושה. כלומר שעל ידן היה מקום שהקדושה יכלה להתלבש בלבושים שלהם. מה זאת אומרת? הרי אם הבריאה שנברא העולם הוא נברא מושלם, והיא ערב והיא בוקר יום אחד. המציאות של הבורא יתברך כולו נתינה, ולכן חז"ל מדגישים לנו, יותר משהעגל רוצה לינוק, הפרה רוצה להעניק. יותר ממה שאנחנו רוצים שיהיה לנו טוב, הבורא רוצה לחלק איתנו את הטוב הזה, אלא שאין כפייה ברוחניות, ומי שאוכל את מה שלא שלו, מתבייש להסתכל בפניו של המאכיל. כלומר, יש ביזיון בקבלת מתנת חינם. ולכן, בעולם שלנו, בורא העולם סידר את העולם שיש בו מכשולים, הפרעות, מניעות, מה שנקרא כללות, וכל הכללות האלה הם בעצם נועדו להפך לברכות. ואני אחזור לאחד הסיפורים שאני הכי אוהב מהזוהר. בהקדמת ספר הזוהר ישנו סיפור שנקרא החיזיון של רבי חייא. רבי חייא היה מהמקורבים ביותר לרבי שמעון, אחד מהשבעה שהיו בעיד רזותה, ועובר זמן ואחרי שרבי שמעון הולך לעולם שכולו טוב. לא מסוגל רבי חייא לחיות עם המחשבה שהוא לא יכול לראות וללמוד עם המורה שלו פנים בפנים. מה עושה רבי חייא? אומר הזוהר, רבי חייא צם ומתענה 40 תעניתות. כלומר, מעלות השחר ועד צאת הכוכבים, הוא לא אוכל ולא שותה. והוא מתפלל, תענית דיבור וכן הלאה, וגם בלילה הוא לומד. אחרי 40 יום, הוא יוצא מהגוף, עולה לשערי גן עדן, ואומרים לו, אתה לא יכול להיכנס לפה. רבי חייא זה לא אחד שמפחידים אותו, אז הוא עושה עוד 40 תעניות. עכשיו, אחרי 80 יום, הוא מגיע לשערי גן עדן. ממשיך רבי חייא ומספר, נכנסתי לגן עדן, הגיעתי למקום שנקרא ישיבה של רבי שמעון. רואה אותי רבי שמעון, אומר, הנה רבי חייא חברנו, בוא תשב איתנו, תלמד איתנו. ואני יושב ולומד ופשוט גן עדן. והנה מגיעה נשמה גבוהה מהיכל אחר, ונכנסת להיכל של רבי שמעון ורואה אותי, את רבי חייא. וצועקת אותה נשמה ואומרת, איך, מה עושה בינינו בין תמותה? הרי כאן בגן עדן יש מקום רק לאלה שהפכו את החושך לאור ואת המר למתוק. כלומר, כל מי שמסוגל להבין שכל מה שנראה לנו כקללות, מניעות והפרעות,
הם בעצם הזדמנויות להרוויח את העולם הבא, להרוויח את העושר האלוקי, להרוויח את השלמות, וזה בעצם, זו בעצם המשימה של כל אדם. המשימה שלנו בעולם הזה זה להפך את החושך לאור ותמר למתוק. כל מה שנראה לנו כקללות, כל מה שנראה לנו כמניות, כהפרעות, זה בעצם הזדמנויות וכלים להתפתחות, שהם בעצם הופכים להיות הלבושים להערה, וזאת בעצם המטרה של כל אדם עלי אדמות. אוקיי? ברגע שאני מגיע לעבודה רוחנית אמיתית, אומר פה רבי אשלג, הגעתי אל המנוחה ואל הנחלה. נכנסתי אל הארץ המובטחת, אני לא רואה יותר את ההפרעות, את מה שהיה נדמה לי שזה כללות והפרעות ודברים מיותרים שאין בהם צורך שקרו לי, ולמה זה קרה לי, פתאום אני מבין שהכל היה לטובה, ועל כך יש הרבה דיונים בכל המקורות ביהדות, שבעצם הוא וטוב העולם נידון, זה רבי עקיבא במסכת אבות, הוא היה אומר, הכל צפוי והרשות נתונה, זה מתחיל מזה ומסתיים, ובטוב העולם נידון. הכל לטובה. כל מה שקורה, והסיפור הנפלא על רבי עקיבא, שהוא בא להר הזיתים כדי לבכות את חורבן ירושלים בתשעה באב, שזה היום היחיד שהרומאים הרשו ליהודים להתקרב לירושלים, ורואים הוא והחברים שועל יוצא מהחורבות. והם בוכים, ורבי עקיבא צוחק, וחשבו שהנה, נסתתרה דעתו, הוא יצא מדעתו, והוא צוחק, והוא אומר, אתם מבינים, אם הנבואה ניבאה לחורבן, והנבואה ניבאה ששואלים יהלכו בחורבות בית המקדש, גם ההמשך של הנבואה שתהיה גאולה, זה גם יצא לפועל. כלומר, ההסתכלות הזאת היא הסתכלות שהיא בעצם מראה שהגענו אל המנוחה ואל הנחלה. בואו נסתכל עוד מדרגה, ראה, זה אחד מעין בית שמות. מי שיש לו את הלוח של עין בית שמות, וגם מי שאין לו, אפשר לבדוק באינטרנט עין בית שמות. אנחנו, שאנחנו מסתכלים על הטבלה שמופיעה בזוהר לעין בית שמות, הטבלה שיש בה ריבוע, מרובע יותר נכון. אנחנו רואים שבתחתית של הטבלה, השם הרביעי מהסוף, ריש א' ראה, אחד מעין בית שמות. בדקתי מה אומר השם הזה. אז כתוב בספר הפליאה שמיוחס, לא כולם מסכימים, זה לא כל החכמים, מיוחס לרבי נחוניה בן הקנה, בערך לאותו תקופה של המאה הראשונה לספירה הנוצרית. מה המהות של השם הזה? וכתוב בספר הפליאה שהשם ריש א' אחד מעין בית שמות, ואותו השם מורה שהוא מביט ורואה אותה מצד החסד והטוב. כלומר, השם הזה ראה מעורר את היכולת לראות דברים מצד של החסד והטוב. באותו רגע שאני רואה את זה באותו מקום, בצורה הזאת, אני עכשיו מסוגל לראות את הברכה ואת הכללה, זה כנגד זה, באותו גובה, באותו ערך, מכיוון שכשרבי שמעון יוצא מהמערה וכולו מלא פצעים ופריחות על האור מזה שהוא היה במערה בתוך הבוץ 13 שנים, וחמיב רבי פנחס בן יאיר אומר, אוי שראיתיך בכך, אוי לי שראיתיך בכך, ואומר רבי שמעון, אשראי שראיתני בכך, כי אם לא ראיתני בכך לא הייתי בכך. כלומר, אני לא מצטער לרגע, כי זה שישבתי 13 שנים במערה, כן, יש לי הפריחות וכו', זה יעבור. אבל בזכות זה, שהייתי תמול במערה 13 שנים ללא טרחה של הציבור, ופרנסה, ואשתי והילדים, וכן הלאה וכן הלאה, זכיתי לגילוי אליהו הנביא ומשה רבינו, והבאתי עכשיו את הסודות של ספר הזוהר. כלומר, האם הוא מסתכל בצער על מה שקרה לו? ממש לא. בצער שהוא נאלץ לברוח מהרומאים, בזכות זה הגעתי למה שהגעתי. כלומר, האם אני מסתכל על הכללה כמשהו ששייך לרשות אחרת, לאל אחר? ממש לא. הכל
אחד, אין עוד מלבדו. המקובל הגדול, רבי ניסים פרץ, זכר צדיק לברכה, היה אומר, שאנחנו מסתכלים, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, את הברכה שתשמעו על מצוות אדוני אלוהיכם, והקללה אם לא תשמעו, כלומר, מתי זה ברכה? כאשר אדם רואה בכל דבר את מצוות השם אלוקיו, זה ברכה. כלומר, שאנחנו רואים את החסד בכל מה שקורה לנו, והזדמנות, זאת הברכה. לעומת זה, כאשר אנחנו רואים בכל דבר מה לא בסדר, זאת הקללה. ביד מי הדבר נתון? ביד כל אחד מאיתנו. כלומר, מה זה ראה? ראה זה העניין של לשלוט על הצורה שבה אנחנו רואים את המציאות. ואם אנחנו מסתכלים על המילה ראה, השורש ראה, זה גם השורש, שורש דומה ליראה. יראת שמיים. כי ביראה יש גם את ר' א' ה'. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כלומר, יראת השמיים צובעת את הראייה שלנו בצבעים הנכונים. זאת אומרת, כולנו מכירים את הביטוי שהכתובת על הקיר, איך זה לא ראינו. למה אנחנו לא רואים כשהכתובת על הקיר? שוב, כאשר אנחנו שולטים בראייה שלנו. כאשר אנחנו שולטים בראייה שנראה את הכל ממקום של חסד, של רשות אחת, של מונותאיזם אמיתי שאין עוד מלבדו, ומלוא כל הארץ כבודו, אז אני לא מסוגל לראות את הכללה כמשהו נפרד. אני רואה את הכללה כניסיון. לאן זה מביא אותנו? הסיפור הבא, אחרי העניין של הברכה אל הכללה והכללה, אנחנו עוברים לפרק י"ב. הפרק הבא בספר דברים, אלה החוקים והמשפטים אשר תשמעו לעשות בארץ. ושם נאמר, אני ממשיך עכשיו בפסוק ה', כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם, לשום את שמו שם לשכנו תדרשו ובאת שמה. אוקיי, מה מיוחד? פה מדובר על בניית בית המקדש ולאיפה תביאו את הקורבנות? אל המקום. המילה המקום מופיעה פה כמה וכמה פעמים. פסוק י' והיה המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו לשכן שמו שם, שם תביאו את כל אשר אנוכי וכן הלאה. ישמר לך פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה, אשר תראה, שוב השורש הזה, כי אם במקום אשר יבחר השם באחד שבטיך, שוב המונח מקום, וזה מסתיים ממש בסוף הפרשה, זה קופץ כמה פרקים על כמה נושאים שאנחנו לא מדלגים עליהם, אנחנו נחזור אליהם, אבל שם מגיע המצוות של החגים, ואז בדברים ט"ז, פסוק ט"ז, שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר. שוב, יש לנו את הצירוף של המקום והשורש ראייה יראה כל זכורך. בואו נזכר איפה אנחנו פוגשים במקום הזה לראשונה. אנחנו הולכים לספר בראשית, פרק כ"ב, פסוק א', אחד הסיפורים המפורסמים ביותר בכל התנ"ך כולו. ויהי אחר הדברים האלה והאלוהים נישא את אברהם. ניסה את אברהם, אומר הזוהר, מה הוא ניסה? אז אנחנו חושבים, זה ניסיון, כלומר הוא נשא לו ניסיון קשה מאוד. צריך להקריב את הבן שלו. כלומר, הראייה הרגילה שלנו כבני אדם, איזה דבר נורא. שהאבא מתבקש, אפילו זה מבחן, אבל הוא מתבקש
להכות ולשחוט את בנו יחידו, את הבן שהוא הכי אוהב. אומר הזוהר, ניסה מלשון הרמת נס. כמו שכתוב, הרימו נס, יישאו נס. הרים את הדגל שלו של אברהם בכל העולם. שהרי על ידי זה, על ידי עקדת יצחק, הרים הקדוש ברוך הוא דגלו של אברהם לעיני כל. זהו שאמר הכתוב, ניסה את אברהם. כדי להרים דגל הצדיקים, כלומר, בורא העולם שם את אברהם במקום קשה, מר, כדי שאברהם יברא נס, שירים אותו מעל כל העולם. ואיך זה נשמע? ויאמר, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה על אחד הרים אשר אומר אליך. ואז כתוב, וישכם אברהם בבוקר, וכולי, ויבקח את שני הנעריו, את יצחק בנו, ויבקץ העולה, ויקם, וילך אל המקום. אוקיי? פסוק ד', ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, ויר, ראייה, את המקום מרחוק. ואומר אברהם מנעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואז הם הולכים אל המקום, ויבואו אל המקום, פסוק ת', ויבן שם אברהם את המזבח, וירוך את העצים, ויעקוד את יצחק בנו, ופה אנחנו למדנו שאברהם פה עולה, הוא עושה נס, כי הוא היה חסד בלבד, והוא לומד שהוא צריך להכניס גם דין בתוך החסד, כדי שזה יהיה חסד מנצח. שוב אנחנו לומדים פה על עניין של ראייה, שברגע מה זה יראה? יראה זה שילוב של אהבה ופחד. יראה זה שילוב של כבוד, עוצמה, אבל גם הכרת הרוממות. אוקיי? כלומר, זה סוג של ראייה של המציאות. וישם אותו על המזבח מעל העצים, וישלח אברהם את ידו וכן הלאה. ואז, מה קורה הלאה? המלאך אומר, אל תשלח ידך אל הנער. פסוק י' פרק כף ב'. ויקרא אברהם שם המקום, שוב מופיעה המילה המקום, ההוא, אדוני יראה אשר ימר היום בהר אדוני יראה. אנחנו רואים שוב את המשחק של המילים יראה, ראייה ומקום. מה זה המקום הזה? בוא נראה מה אומר על כך הזוהר. שוב, אין קטע ספציפי בזוהר של פרשת ראה, אבל יש פירושים על פסוקים מפרשת ראה שמפוזרים לאורך פרשות אחרות בזוהר. ובואו נראה מה כתוב שם, כי יש המון דברים מעניינים. דבר ראשון, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. זה הפסוק של הפרשה, אבל זה נמצא בזוהר פרשת וישלח. אוקיי? רבי יהודה, בדפוס ישן קע"ה עמוד ב'. מי שלא יודע, בזוהר עצמו, אם מסתכלים בתחתית של העמוד, זוהר הסולם, כתוב דלת פי וו יוד, זה דפוס ישן. כי ישרים דרכי השם וצדיקים מלכו בם. כל דרכי השם, הקדוש ברוך הוא, כולם ישרים, דרכיו אמת. ובני העולם אינם יודעים ואינם מתבוננים על מה הם קיימים. כי רק על חסדיו הם מתקיימים בעולם. קודם כל, אדם שלא מבין שהוא מתקיים על חסדיו של בורא עולם. כי אם היו שוקלים אותנו ממש לפי שווי הערך של המעשים שלנו, לא היינו יכולים להתקיים אפילו רגע אחד בעולם. רק מכיוון שאנחנו נשפטים בחסד, אנחנו קיימים. ולכן, שוב אנחנו חוזרים לספר הפליאה שאומר, מה זה ראה, ריש א' ה', זה לעורר, לבקש, שנסתכל על כל המציאות בחסד, ויסתכלו עלינו בחסד. ברגע שאנחנו עושים את זה, כל המציאות מתהפכת והופכת להיות לטובתנו, והכללה מתהפכת לברכה. מכיוון שברגע שאנחנו מבינים את דרכי העולם, אנחנו מבינים שמה הייעוד שלנו כבני אדם? הייעוד שלנו זה לא להיות אנשים שקטים וטובים שלא נרגיז את האלוקות. אוקיי? לא, המטרה שלנו
זה לגלות את אורו של הבורא בעולם. אבל מה הבעיה? כמה כבר העגל רוצה לנוק? הרבה פחות מה שהפרה רוצה להניק. כמה אנחנו, חז"ל אומרים את זה בהשוואה, כמשל, על האדם ובוראו. מה אני רוצה שיהיה לי בחיים? בדרך כלל מה שאנחנו מבקשים ורוצים זה עולמי צר כעולם נמלה. אנחנו רואים דבר כל כך צר, אנחנו רק רוצים שיעזבו אותנו בשקט. אבל לבורא עולם יש תוכנית הרבה יותר גדולה עבור כל אחד ואחד מאיתנו, ואנחנו מגבילים. ולכן כאשר, או יותר נכון, כדי שאנחנו נוכל לגדול ולהגדיל את הרצונות שלנו, ולהשיג, להתנסות, כלומר להתנוסס ולעלות, ולראות שבעצם יש לנו מטרה בעולם וייעוד הרבה הרבה יותר גדולים מה שנדמה לנו, אם אנחנו לא נסתכל על המציאות בצורה של ראה, ממבט של חסד ויראה טובה, כלומר מה זה יראה? יראת הרוממות, הכל באהבה. ואני רק פשוט מתנהג ביראה מכיוון שיש ביראת כבוד אדירה לחוקיו של היקום. אם אני מסתכל בצורה, לא בצורה הזאת, על ספר דברים בעיקר, הרבה אנשים אומרים, זה ספר נורא, עם מלא עונשים. תעשו ככה, לא תעשו ככה, תקבלו עונש, ויהיה. יש גם כללות, פרשת כי תבוא. אבל מה שהזוהר אומר לנו, והתורה אומרת לנו מאוד מפורש, יש פה גריד, יש פה רשת של זרימה של שפע אדיר. יש פה כללים, איך מתחברים לשפע הזה. כלומר, בורא עולם זה לא אלוהות, איזה אל שיושב למעלה זקן וכועסן, שרק מחכה לתפוס אותי, עושה טעות, ואז הוא כבר יעניש אותי, כי הוא מחכה לתפוס אותי בפינה. לא. כפועל אדם ישלם לו. יש מערכת שהתורה מלמדת, היא קיימת, והברכה, היא כשאנחנו מסוגלים לראות שכאשר אנחנו מתחברים לרשת, אז אנחנו מושכים את הברכה. אי אפשר. בורא עולם לא יכול להכריח אותנו כמו שהפרה לא יכולה להכריח את העגל לינוק. לכן, ההשוואה לא בין אישה לבנה, אלא לפרה ועגל. כי אף פעם לא ראיתם, פרה רץ אחרי העגל להכיל אותו. נשים כן, בעיקר אמהות. אוקיי? הקללה, זה אומר רבי ניסים פרץ, זכר צדיק לברכה, הקללה זה שאנחנו לא שומעים ולא רואים, ואין בנו יראה, ואין בנו שמיעה. זאת הקללה. כלומר, ואז אנחנו חושבים שבורא העולם זה עוד פעם מישהו שרק מחפש להניש אותנו. חוסר הבנה מוחלט. ולכן, שהזוהר אומר לנו על כך, שכל מי שעוסק, מה זה צדיקים ילכו בם? סליחה לפני כן. לפי שהם יודעים את דרכיו של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאני מבין את הדרכים, ברגע שאני מבין את הדרך שבה השפע זורם בעולם, ברגע שאני מבין את זה, אני הולך בדרך הזאת, אני מנסה ללכת בדרך הזאת, אני רואה איך הברכה נמצאת בכל מקום. ופושעים ייכשלו בם, אלו הרשעים שאינם עוסקים בתורה, אז הם לא יודעים מה לעשות. אז הם חושבים שיש איזה מישהו שמעניש אותם, ובמילא, למה ללכת בדרכי השם? הרי במילא הוא רוצה להעניש אותי, הוא מחפש אותי כל הזמן. כלומר, ההסתכלות, הראייה, אם אני מסתכל ממקום של ראייה של חסד על המציאות, אז אני גם אראה את הדרך, אני אראה את הכתובת על הקיר, כי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כשיש יראת שמיים, אז אני כבר רואה את הדרך ללכת בה, שיש בה פחות כאב, פחות סבל, וגם כשיש כאב וסבל, אני כבר לא רואה את זה כעונש, אני רואה את זה כהזדמנות. אז ברור שאנשים שיש בהם יראת שמיים, שרואים בצורה של חסד, הם חיים חווים את החיים אחרת לחלוטין. אלו הם אנשים שיש להם הסתכלות חיובית, היום קוראים לזה אנשים עם חשיבה חיובית. האנשים עם חשיבה חיובית מצליחים סטטיסטית פי חמש יותר מאנשים ריאליסטים, כלומר יש להם חשיבה
פסימית, ולכן הם לא לוקחים סיכונים. הם מצליחים פחות. הם נכשלים פחות, אבל עצם זה שלא מנסים זה כבר כישלון. נמשיך עם הזוהר של הפרשה. זה מופיע במקום נוסף. כי יש פה פסוק מופלא, פרק י' ד' פסוק א'. בנים אתם לאדוני אלוהיכם. אומר פה הזוהר על זה, זה נמצא בזוהר חיי שרה, דף קופלא מדפוס ישן עמוד ב'. רבי יצחק אמר, תקשיבו טוב, בוא וראה. אתם שמים לב שהזוהר, כל המאמרים כמעט של הזוהר מתחילים בבוא וראה. ראה. כלומר, הראייה של האדם, אם היא באה ממקום של חסד, הוא רואה עולם אחר לגמרי, הוא חווה את המציאות אחרת לגמרי. כאשר ברא הקדוש ברוך הוא את האדם, נטל אפרו ממקום המקדש. עושים את הסיבוב. איפה התחלנו? איפה קיימת הראייה? שלוש פעמים בשנה ייראה כל זוכה במקום. למה? מקום המקדש, מאפרו של מקום המקדש נברא האדם. ובנה את גופו מארבע רוחות העולם שכולם נתנו לו כוח. לאחר מכן הריק עליו רוח חיים. כמו שנאמר, ויפח באפיו נשמת חיים. לאחר מכן עמד וידע שהוא מלמעלה ומלמטה. אוקיי. מה זה מקום המקדש? מה זה המקום שעליו אנחנו מדברים כל הזמן? אברהם אבינו רואה את המקום הזה. יעקב אבינו שיוצא כתוצאה מעקדת יצחק, בעצם כי יצחק לא יכול להתחתן עם רבקה לפני שהוא עובר את העקדה. אז נוצרת על האפשרות להביא לעולם את יעקב אבינו שהוא הקו האמצעי. באי ביום השלישי, ויסב המתנב, מדרש אומר, הוא רואה שיצא מהסיפור הזה יצא יעקב. אז הוא אומר, אני לא יודע איך יצא יעקב אם אני הולך לשחוט את יצחק, אבל אני עושה מה שהבורא אומר לי, וזה יסתדר, כי אני רואה שיצא מזה יעקב. יעקב, ויפגם המקום, וילן בלילה הוא, והוא מתעורר בבוקר אחרי שהוא חלם את החלום על הסולם, ואומר, אין זה כי אם בית אלוקים זה, וזה הוא שער השמיים. מיליארדים של אנשים רואים במקום הזה בירושלים את שער השמיים. כלומר, מאיפה עולים לשמיים לגן עדן? מפה, לא ממקום אחר. לא ממקום. זאת המורשת של מיליארדים של בני הדתות האברהמיות. ולמה? מכיוון שהאדם נוצר מהמקום הזה, כי הוא נוצר מלמעלה ולמטה. כי זה המקום שהשמיים נושקים לארץ. זה המקום שהשמיים מתחברים אל הארץ. ואם האדם נוצר מהמקום הזה, כלומר בכל אדם ואדם, יש את המחויבות, את הייעוד, לחבר בין שמיים וארץ. אין בריאה עלי אדמות שיש לה את היכולת לעשות את זה. אין בריאה שמסוגלת לעשות מעשה גשמי ובו זמנית להיות בתודעה אלוקית ולהפוך את המעשה הגשמי למעשה של קדושה. רק המין האנושי. מדוע? כי הוא עשוי מלמעלה ומטה מחוברים יחד. כי הוא עשוי מאפרו של בית המקדש. איפה זה, איפה שורה היראה? כאשר יש חיים בגוף גשמי מצד אחד ומצד שני אתה מודע ביראה עצומה לתפקיד הגדול שלך בעולם הזה, שהוא להיות המתווך שמביא את הקדושה. אם נאמר שהקדוש ברוך הוא היווה דירה בתחתונים, כלומר הקדוש ברוך הוא רוצה את השפע שלו להשרות בעולמות התחתונים, בכלים התחתונים, היחיד, הבריאה היחידה שמסוגלת להוציא את זה לפועל זה האדם, שאדם יכול להשרות את השכינה בגופו בעצמו.
האדם על ידי הברכות שהוא מברך יכול להשרות את השכינה ביין שהוא מברך עליו, קוראים לזה קידוש, בחלות שהוא מברך עליהם, אוקיי? בכל דבר שהוא מברך אותו ובונה אותו ומתייחס אליו, ומייחס אליו קדושה, ואז הקדושה שוכנת בו. וכך האדם משרה את בורא עולם בדיוטות התחתונות. זה הייעוד של האדם. ואדם שלא יודע לעשות את זה, תמיד הוא ירגיש חסר, עשוק וגזול, כי אנשים, אנחנו רואים בעולם שלנו היום, אנשים עובדים היום, כמו שאף פעם לא עבדו, כי היצירתיות, היכולת שלה לתקשר עם ידע, עם אנשים עם ידע, באמצעות התקשורת שיש היום מחשבים, טלפונים וכן הלאה וכן הלאה. אנשים עובדים 20, כמעט 24 שעות ביממה לפעמים. היצירתיות היא מדהימה, מצד שני האכזבה, הרקנות, כי אם אנחנו לא משרים את השפע של השכינה במעשה ידינו, נשאר רקנות, ואז אין את ההיי שאנחנו מחפשים, וההיי הזה יכול לבוא ולהישאר אך ורק בעבודה הרוחנית האמיתית. ולכן בנים אתם להשם אלוקיכם. דוגמת זה, אומר הזוהר, כל אדם שבעולם כלול מלמעלה למטה, וכל היודעים להתקדש בעולם הזה קרוי, כאשר מולידים בן מושכים אליו רוח קדושה. כלומר, כל פעולה, אפילו יחסי מין, אתה יכול להשרות בזה ראייה של קדושה, אם אתה רואה את זה כדבר של קדושה, זה יהיה דבר היום עצום וגדול ומלא באור והשראה וקדושה ושמחה. אבל אם אתה מסתכל על זה כחומרני, זה תמה, זה מגעיל, זה מבאס, כי זה מרוקן, וזה אכזבה. פרשה הזאת היא אדירה. אנחנו נראה באמצע, דילגנו, שקפצנו לסוף, פרק י' ג', כי יקום פסוק ב', את כל הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם אותו תשמעו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. הרבה פעמים אנחנו מחפשים מישהו שיראה בשבילנו, מעבר למה שאנחנו רואים. זה צורך שהיה תמיד, אז פעם קראו להם נביאים, היום קוראים להם מתקשרים, גורים, יועצים, לא יודע, יש כל מיני סוגים, מטפלים. וזה ממשיך, כי יקום בקרבך נביא או חולם חלום, ונתן אליך אות ומופת, הוא עושה ניסים ונפלאות. ובאות והמופת אשר דיבר לך לאמור, נלכה אחרי אלוהים אחרים, אשר לא ידעתם ונעבדם. או שנוסיף לתורה ונוריד ממנה, כי צריך לעדכן אותה ולעשות אותה מודרנית. להתאים אותה לזמן. לא תשמע על דברי הנביא ההוא או אל החולם החלום ההוא, כי מנסה, שוב אותו שורש של ניסיון, אדוני אלוהיכם אתכם, לדעת הישכם אוהבים את אדוני אלוהיכם. מתי אנחנו צריכים נביאים וחוזים ומתקשרים? שאנחנו לא מאמינים שאנחנו יכולים לראות בעצמנו, כי הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. וכשאדם מתפלל, אומר רבי אשלג, כל דבר שאדם מבקש מהבורא יתברך, דנים בשמיים אם ניתן לו או לא. אדם מבקש, ויכול להיות שהוא לא צריך לקבל את זה, אז הוא לא יקבל, אפילו שהוא יתפלל הרבה. אבל חוץ מיראת שמיים, שמתפלל על יראת שמיים, מוכרחים ליתן לו. למה? כי זה הכל. הכל בידי שמיים. חוץ מיראת שמיים, אז זה לא בידי שמיים, ברגע שאני מבקש, הם לא יכולים לדון אותי על זה. אז שאנחנו נבקש את היראת שמיים, שאנחנו נבקש את הראייה, היכולת של לראות את הברכה בתוך הכללה, היכולת של לראות שכללה זה לא לראות, וברכה זה לראות מהי הדרך של הקדושה. ברגע שעל זה אנחנו מתפללים ואת זה אנחנו רואים, ואז אנחנו רואים שהכל הזדמנויות, אין כללות. אין כללות, זה רק הזדמנויות, זה רק ניסים לנסות אותנו כדי להתנסות ולהגיע. אז אני לא צריך נביאי שקר, ואז אני לא צריך מישהו שיגיד לי, מדי פעם אנחנו היום, אנשים מחפשים סגולות, וראיתי באיזה מקום, בזיכרון משה בירושלים, באיזה באחד המקומות של בתי הכנסת, אנשים מחפשים סגולות נפלאות לזה ולזה, לפרנסה וכו' וכו' וכו'.
רגע חבר'ה, יש לנו את התורה, מה צריך, אין סגולה יותר גדולה מזה. שבן אדם צריך איזו סגולה של חוטים אדומים וכל מיני דברים, לא, יש דברים מאוד פשוטים, שכתובים בתורה במשך אלפי, אנחנו יודעים אותם אלפי שנים, שם נמצא כל מה שאנחנו מחפשים. לא צריך סגולות ונביאים ומתקשרים וכן הלאה. אנחנו רק צריכים לבקש יראת שמיים, לראות כל דבר בצורה של עין טובה וחסד, ואז אנחנו נראה כבר את הדרך בה ללכת שתוביל אותנו אל הייעוד שלנו ולמימוש העצמי שלנו, אל השמחה ולמילוי. תודה רבה לכולם.